שלום מתוקים שלנו, מה שלומכם? אנחנו מאוד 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 מתגעגעות אליכם. והיום אנחנו יכולות לספר לכם סיפור על נרקיס מלך הביצה של מירי צללזון. פעם, בביצה אחת גדולה, חיו 1,000 צפרדעים עם המלך קווה. כל היום הם שרו לו קווה במקהלה, וקפצו רקדו סביבו בריקוד קווה נפלא. כי המלך קווה הוא חשוב, גדול, מושלם, אין כמוהו בעולם. מה שקווה עושה, יעשו תוך רגע גם כל הצפרדעים כולם. אם המלך מתגרד, מתגרדים איתו כולם. אם המלך מפהקים איתו כולם. אם המלך מתעטשים איתו כולם. ואחר כך הם רצים להביא לו גם מטפחת. אבל יום אחד קרה משהו מאוד מאוד נורא. בביצה, בתוך המים, קווה קצת השתעל. אהם, כבר פעמיים. הוא חולה, קווה, נורא, ואפילו יש לו חום. מהרו, רופא הביאו אל המלך עוד היום. הגיע הרופא ובדק יפה, ואמר, תוציא לשון. נבדוק את הגרון. יש לקווה דלקת. זה ממש אסון. אבל אם הוא ירחרח, ריח פרח שפורח, הוא יבריא וישתפר. חיש מהר. קווה, ממש נפלא. פרח הוא תרופה טובה. שרו כל הצפרדעים לרופא במקהלה, ומיד קפצו אל סביון יפה, צהוב שצמח לו די קרוב. אוי, סביון חביב הטוב, בואי לביצה אלינו לרפא את קווה, כי הוא חולה מאוד מלכנו. לביצה? לא, עסק ביש. הסביון נבהל מאוד, כי אני סביון רגיש, לא רגיל למחלות. אז שלום להתראות. קפצו הצפרדעים לגבעה, לכלנית, חמודיי, אדמונית, גברת כלנית יפה, בואי לביצה, אלינו. לרפא את קווה, כי חולה מאוד מלכנו. חה, זו הלצה. גברת כלנית קפצה, ומצחוק התפוצצה, שאני, הכלנית, אתגורר בתוך ביצה. גועל נפש, איכס נורא. עצובות הצפרדעים, קפצו אל החורשה, ומתחת איזה סלע, שם רקפת חן צמחה. רקפת עדינה, בואי לביצה אלינו, לרפא את קווה, כי חולה מאוד מלכנו. לא, אני כה חלשה, הרקפת לחשה. בלי הסלע הבטוח, אשבר מיד ברוח. מצטערת, לא תודה, לא אבוא אל הביצה. אז עמדו הצפרדעים, עצובות ודוממות, לא ידעו מה לעשות, אך לפתע הם ראו פרח של נרקיס קטן, ריחני, עדין, לבן. אם חולה כל כך המלך, הנרקיס להם אמר, חיש מהר אצא לדרך, לעזור לו אם אפשר. השמחה הייתה רבה, וכולם קפצו ורצו אל המלך קווה, חיש מהר אל הביצה. הנרקיס קצת התקרב, וריחו היה נפלא, משמח את הלב. אז המלך קווה התעורר, פקח עיניים. אפצ'י! התעטש ועמד על הרגליים. תודה, נרקיס נפלא. מהיום הזה והלאה, מלך הביצה תהיה. לראשך נשים הכתר, מפואר כולו זהב. ותגור תמיד איתנו מעתה ועד אין סוף. ומאז לנרקיסים יש פה כתר של זהב,
וליד ביצות ומים הם צומחים כאן עד עכשיו.